בפנים? זבל. אני אומר לך, מחנה פליטים, בושה וחרפה למדינת ישראל בשנת 2020, שככה חיים פה אזרחי מדינת ישראל לכל דבר ועניין. דרך אגב, גם האחים שלי בצבא, שרתנו בצבא, אני שרתתי בצבא, אח שלי, הדביקו לו צו הריסה, והוא היה יושן בגבולות של עזה, שהיה מלחמה ועמוד ענן והכל, והיו מעניינים להרוס את הבית. אני ואישה וילד אצל ההורים בחדר. פה בזיאדנה? כן, פה, ממש פה. כל פעם מבטיחים תוכנית, אבל שום דבר לא זז, לא מתקדם. ביישוב זיאדנה, סמוך לרהט, מחכים כבר 12 שנה לביצוע התוכנית שתסדיר את מעמדו של היישוב שלהם. גם אחרי שהגיעו לכל ההסכמות הדרושות, המדינה אינה ממהרת לעבור לשלב הביצוע. כולם מחכים לרגע הזה שיהיה לנו אישור לבנייה, יהיה לנו יישוב, יהיה לנו כביש כמו בני אדם. נתנו לנו פעם יישוב חקלאי, היום שכונה, בקושי שכונה. ההצעות פחות טובות עם הזמן? כן, כל פעם דוחים את זה, אנחנו מפסידים. לצערי, אני מסכים איתו, כי המציאות הזאת היא זאת המציאות האמיתית. כמעט 5 שנים יאיר מעיין הוא מנכ"ל הרשות לפיתוח התיישבות הבדואים בנגב. אנחנו ב3 שנים תכננו כבר 100,000 יחידות דיור, אישרנו כבר 60,000, פי 3 מה שהיה מקום המדינה. אבל גם מעיין, מתנחל בעברו ויד ימינו של אביגדור ליברמן, יודע שיעבור עוד זמן רב עד שיוכל להשלים את הפערים שנוצרו ב70 שנה, כשמדינת ישראל בחרה להתעלם ממה שקורה בחצר האחורית שלה בנגב. בדואים לא התרחקו מהמדינה, המדינה התרחקה מהבדואים. היא לא השקיעה שמה, ובדואי רואה יישובים אחרים, אני לא מדבר על יישובים של העשירים, יישובים רגילים, אופקים, נתיבות, דימונה, יש שם השקעות אדירות בתשתיות, בפיתוח מגרשים, במחיר למשתכן, בפתרונות דיור לתושבים, והם מחכים. הממשלה קנתה ביושר את החוסר אמון של הבדואים. ב-2017 אישרה המדינה תוכנית חומש כלכלית למגזר הבדואי, המונה היום כ-270,000 אזרחים. תוכנית בהיקף של יותר מ3 מיליארד שקלים. התקציבים קיימים, אבל החלטת ממשלה ברורה שתסיים אחת ולתמיד את סוגיית ההסדרה לא קיימת. מי שיושב שם רחוק וחושב שסוגיית החברה הבדואית היא בעיה של הנגב, לא מבין על מה הוא מדבר. זו סוגיה של מדינת ישראל. אנחנו עוסקים באזרחי מדינת ישראל, זה לא קשור לימין ושמאל. ברגע שאתה לא מתכנן שום דבר, אתה לא יכול לקבל שום החלטה. ולחלל הזה נכנסים אנשים שאומרים, וואלה, אם אין התקדמות ואם אין שינוי, אז למה שאני לא אנסה את זה ויעשה את זה? ואז הגבולות נפרצים. מה עשו בגוש קטיף? החליטו מפנים, העבירו חוק, העבירו תקציב, הביאו משטרה, הביאו כוחות, פינו בכוח. מה לעשות? יהודים שבנו בתים על פי חוק וזה. למה אפשר לעשות אותו דבר? פקק. כל יום בנים ב10 בתים לא חוקיים. למה אפשר להעביר חוק, להעביר תקציב ולהגיד, הנה יש לנו 17, 18, שהוא 25 יישובי קבע. כולם עוברים לשם. אחרי שנגמר מבצע ההתנתקות, אריק שרון זימן אליו דיון לטיפול בבעיית הבדואים. בואו נתחיל לעשות כאן סדר. תוכנית שבאה ואומרת מי הרמה של את מי מפנים ואיפה ולאן. הייתה אווירה שהמדינה החליטה והמדינה מבצעת. ואיפשהו אריק שרון יום לפני הדיון הזה חטף סטרוק וכולנו מכירים את ההמשך. רוביק דנילוביץ' רואה את מה שקורה בנגב ומבין שאי אפשר עוד להתעלם מהסוגיה הבדואית. אני לא מסתכל רק על עצמי פנימה. אני מבחינתי אכפת לי גם השכנים שלי. אנחנו הולכים להקים את המרכז הלוגיסטי הכי גדול במדינת ישראל. איפה? היה חשוב לי שהוא יהיה בשטח של שגב שלום ושיתוף פעולה. למה? שירגישו שהם שותפים. עד היום הוא מבקר את הסיכול הממוקד שנעשה למתווה פראוור. התוכנית האחרונה שהציעה עוד פתרון כלשהו לפני כעשור, אבל כזה שלא התקבל לא אצל הבדואים ולא אצל מקבלי ההחלטות. לצערי הרב, בסופו של דבר נכנסה הפוליטיקה גם מפה וגם מפה. אגב, אצל כולם. הוציאו את התפוח האדמה, לא את הזה, ואמרו עם הסיפור של הבזורה והקרקעות וההתיישבות, אנחנו לא יכולים לעסוק עכשיו, כי אין הסכמה. ואז מה עשינו? יעברו 10 שנים, בעוד 20 שנה, בעוד 30 שנה. מה, הקפנו את המצב פה בנגב? לא. כי השתלטו על עוד קרקעות ועוד קרקעות. למה? כי אף אחד לא אוכף את הדברים האלה.
יש דריסה של שוטר. רבותיי, דריסה של שוטר. 18 בינואר 2017 היה יום שרבים חששו שיביא את היחסים של הבדואים עם מדינת ישראל לנקודת אל-חזור. בסוף קיבלתם, יש כנראה פצועים, להביא אמבולנסים. תושב אום אל-חיראן יעקב אבו-אלקיעאן נורה בידי שוטרים שחשדו בטעות כי מדובר במחבל. באירועי אותו היום נהרג גם השוטר רב סמל מתקדם ארז לוי. והפצע שעדיין מדמם זה שהמדינה עדיין פורמלי לא בא והתנצל על מה שהיה, ועדיין תביא פצע על פצע. זמן קצר אחרי המקרה החל משא ומתן עם תושבי אום אל-חיראן לפינוים לשכונה 12 בחורה, והכל כדי להקים על האדמות האלה יישוב יהודי חדש, חיראן. ישבו עלינו פה ביישוב כוחות האכיפה בבוקר, וישבו עלינו בערב כוחות המשא ומתן. ובשעות הלילה הקטנות התחילו החתימות, אחרי 2-3 של מסע נוקשה, חזק, קשה, אגרסיבי, הסכם שלא מקובל עלינו, וקיבלנו את זה. זה החוזה שחתמו עליו תושבי אום אל-חיראן עם הרשות לפיתוח התיישבות הבדואים בנגב. תמורת פינוי הבתים והשטח יקבלו פיצוי כספי ומגרשים בחורה. אבל להפתעתם הסיפור לא בא לסיומו. זמן קצר לאחר החתימה קבע המשנה ליועץ המשפטי לממשלה שליאיר מעיין אין זכות חתימה והמדינה חזרה בה מההסכם. זו אוכלוסייה בעלת פוטנציאל לחיים, לשילוב, לשותפות. מה אתה רוצה בדיוק? לפוצץ אותה בכוח? אנחנו לא רוצים להגיע לזה. למה ליאיר מעיין ולמשנה ליועץ המשפטי להחליט החלטות שגויות, גורליות כאלה מסוג זה? מה עם האנשים האלו שמאמינים לך, למדינה, שבאים וחותמים ורוצים להתפנות, וברגע כל ההסכם הזה לא שווה כלום? באופן כללי, ההסכם עם תושבי אום אל-חיראן קיים, הם עוברים לשכונה 12, השכונה מיועדת להם, יש כמה דברים טכניים שדורשים ניסוח אחר, נתקן את הניסוח. בין שמיים לארץ. אנחנו לא יודעים אם אנחנו נשארים באום אל-חיראן או הולכים לחורה עכשיו. מה זה יכול להיות? למה המשחק הזה? למה המסחר הזה בנפשות, בבני אדם? אנחנו אזרחי המדינה, תושבי המדינה. במשך השנים לא רק שמדינת ישראל התעלמה ממה שקורה בנגב ולא פעלה בנחרצות להביא להסדרה של ההתיישבות, היא גם לא הצליחה לרכוש את אמונם של אזרחיה הבדואים, שפעם אחר פעם הוכיחה שאפשר להפר הבטחות ולא לקיים הסכמים חתומים.